הנר הזה מודלק בקבר רחל להצלחת הרב היקר נשיא ארגון בעזרת השם הרב ירון בן דוריס, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשי ידיו, שיזכה להפיץ את אור התורה והמצוות בבריאות איתנה ושמחה, ולהביא את דבר השם לכל מקום ומקום, ושכל המפריעים והמציקים לו יפלו תחתיו, שיזכה לשפע ברכה והצלחה, אמן. הרב ירון היקר, שלום וברכה, מדבר שלמה בר כוכבא מירושלים. רציתי ממש להודות לך וגם לרב אפרים, איתו כבר דיברתי, על כל העזרה לחג, גם באופן אישי, לאישית, וגם בשם כל עשרות המשפחות שקיבלו את העזרה לחג. תדע לך שזה מאוד מאוד שמח ומאוד מאוד עזר. ממש, אנשים ממש באו ואמרו תודה רבה, וזה מאוד עזר לנו, מאוד שמח אותנו. אז באמת ממש תודה, עזרה מכובדת מכל הלב, בצורה יפה וצורה מכובדת. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם עזרת השם כפל כפליים בבריאות, בשמחות, בכל מה שצריך. שתזכו להמשיך להגדיל תורה ולאדירה. שכל המפריעים והמציקים לכם יפלו תחתיכם עזרת השם, תעלו מעלה מעלה. תודה רבה רבה, וכל טוב להתראות.